אתה מתחיל לרוץ עם הסכין. יפה מאוד, מדהים. עכשיו, למה זה מדהים? כי זה הפך לאבסטרקטי. אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד. עכשיו אפשר למכור את זה בסופר, אתה אומר. כן. הנה זה לוקח שנייה. מה זה שנייה? כשקונים את זה, זה מגיע נקי. מה יצא לך שזה הגיע נקי? לא הבנת שום דבר. כן. הנה זה קורה, זה נחשף. אוקיי, לא, אני מרגיש שזה נחשף. הוא צריך להיראות כל הזמן יפה באוכל, אתה כל הזמן צריך לשמור על רציפות של יופי. אמרתי לך, זה הכל צריך לדמות, אין קשר למציאות. הבנתי. זה שאין קשר למציאות, את זה כבר הבנתי. כן. ואז את כל המקלות אוספים כאסופה של מקלות, כן. וחותכים לקוביות. כל החיים שלי לא הצלחתי ללמוד איך עושים את זה. הכל. לפני הכל. אנחנו מפנים פה. באמצע. באמצע. אוקיי. עכשיו תסתכל. הופה, כן. אתה רוצה להרגיש את העונג? לא. אני אעשה לך אחד. נו. תעשה את זה. לא נראה לי שאני יכול. אתה יכול. בוא'נה, איזה גבריות יצא ממך. כל מה שאתה רוצה עכשיו תעשה. כל מה, תקים. בלי סוף. רגע נפלא, אה? כן. זה יכול להיות באמת שאתה מרכז שאריות של דברים שתמונים בך זה חוקי מה שעשית עכשיו? זה נהדר, אה? לא. אתה ממשיך את התנועה של הבלנדר, אתה מסחרר את זה. מאוד יפה. יפה, אתה יודע, כן. למה זה יפה? כי זה נעים לו פה בפנים. כן. נכון? נעים לא נעים לך. כן. גמרנו. אוקיי, מה עכשיו? כלום. מה זאת אומרת? נגמר. טעים מאוד. לא, זה טעים רצח. רצח.